חברים, בוקר טוב, צהריים טובים עוד מעט. אנחנו חוזרים לחלק השני של הדיון שלנו. נמצאים איתנו אורחים מאוד מכובדים. יושב ראש הבורסה, אמנון, אלה, אמיר, גלעד, יהודה, אמיר ודן. אני חושב שאנחנו נעשה את זה בשני חלקים. בחלק הראשון אני אבקש מכל אחד 5 דקות לדבר על המשנה שלו, ובה הוא יתייחס לשתי נקודות ברשותכם. נקודה ראשונה, זו הנקודה של השינוי המבני, היתרונות שלו, החסרונות שלו, אבל הנקודה השנייה, זה האם הוא חושב שזה מספיק, והאם נדרשים צעדים נוספים, בין אם צעדים חיוביים, זאת אומרת להוסיף שינויים, ובין אם להוריד דברים שנעשים היום. אחרי זה נעבור לשאלות משותפות ואולי מעין דו שיח. אז נתחיל לפי הסדר. אני מציע שאמנון יהיה האחרון כדי שהוא יוכל גם באיזושהי צורה גם להגיב. אז דן, בבקשה. צהריים טובים. אז כמה דברים לגבי ההיסטוריה, כיוון שהיו פה כמה שאלות היסטוריות. אז הבורסה הראשונה שהתארגנה כבורסה פרטית הייתה ה-OM, שהיום זה חלק מנאסד"ק, ב-85 שהתחילה לפעול. היא הייתה בבעלות של גופים פרטיים לחלוטין, כולל סקניה שחברת המכוניות, וחברת ביטוח גדולה, ונובל, דרך אגב, מחברת חומרי הנפץ, שגם אחראית על פרסי נובל, הייתה חברה שם, הקים את זה אדון סטנהמר, שהיה ברוקר בשיקגו, ואז בא ויזם את זה עם ארתור אנדרסון, שעשה את התוכנה של בורסה דיגיטלית, זאת אומרת, החדשנות שלהם הייתה שהם היו הבורסה הדיגיטלית הראשונה, וגם הבורסה הפרטית הראשונה, שאחר כך נרשמה למסחר בשוק המניות בשטוקהולם. שנה לאחר מכן הוקם סופקס, גם כן כבורסה פרטית, ואני בכוונה מזכיר את זה, יש שם סיפור לקח מעניין גם לישראל, ושנה אחר כך DTB, והיום סופקס ו-DTB ביחד זה היורקס. אז זה ככה רק היסטוריה, אז אנחנו מדברים על אמצע שנות ה-80, ואחר כך הגל הזה המשיך של בורסות פרטיות, וחלק מהבורסות הקיימות באמת הפכו להיות לחברות ציבוריות. אז זה בצד הסיפורי. לגבי סופקס, מה שהדהים אותי, אני ביקרתי אותם ב-86 שהם הוקמו, עשינו באותה תקופה כנסים עם ה-American Stock Exchange, הקולוקיום שהבאנו אנשי אקדמיה ואנשי פרקטיקה לדבר על אופציות, ומה שהיה מדהים בסופקס בשוויץ, הם לא ישבו בבאנוף שטרס, ישבו ברחוב צדדי, המחשב שלהם היה באיזה כפר קטן מחוץ לציריך, כל הבורסה 12 איש. בכל הבורסה תפעלו אותה 12 איש, והיקף המסחר היה פי כמה וכמה גדול, למרות שהיא עסקה רק באופציות, היה פי כמה וכמה גדול מכל הבורסה בתל אביב. ומה שהיה מדהים זה מבנה אנשים, המבנה של המקצועות של אלה שעסקו במסחר. מתוך ה-12 היה מנכ״ל, אדון נגלי, שהיה פה מספר פעמים בארץ. היו 3 אנשי IT, והיו 6 אנשי שיווק. הדבר החשוב בבורסה היה שיווק, ואנשי השיווק עסקו גם בחינוך ובשיווק. הם הבינו שבורסה זה לא דבר מובן מאליו, ובורסה צריך להסביר לאנשים, כולל לגופים מוסדיים, איך להשתמש, בעיקר אם מכניסים מוצרים חדשים. זה דורש שיווק כמו כל מוצר אחר. וזה הייתה כל הבורסה, 12 איש, שבאותו זמן בבורסה בתל אביב, היו 300-400 איש. אצל עשר לבנון, שהייתה ראש מחלקת ה-IT, עבדו 80-90 איש. זה פשוט היו מספרים בלתי מובנים. ובבורסה בתל אביב, מחלקת השיווק, אדם אחד, שעסק יותר ביחצנות מאשר בשיווק. ואני זוכר את השיחות שהיו לי אז שבאתי ודיברתי עם הבורסה, אמרתי, איך זה שאין לכם שיווק? אז אדון סם, עם כל הכבוד וידידים טובים, אמר לי שסיגמה תשווק, שדן גלה ישווק, זה לא התפקיד שלנו. אני חושב שזו טעות טרגית, וזה לפני 30 שנה אני מדבר,
שהבורסה מעולם לא ראתה את תפקידה כחינוך, לא ראתה את תפקידה בשיווק, ולכן אני, אם אני קופץ רגע, אני מאוד בעד השינוי שמוצע שהחברה תהיה חברה ציבורית ותהיה הפרדה בין הבעלות ובין המסחר, אני מאוד מאוד בעד זה. אבל זה תנאי הכרחי ובכלל, בכלל לא מספיק. ואם לא יעשו עוד הרבה דברים נוספים, זה לא יעזור. ובאחד ש... כאחד שמשתתף בשוק ההון, אני חרד מאוד למה שקורה. אני גם, שמוליק אמר, אין עודף רגולציה, זה מיתוס, אני לא מסכים איתו, יודע שאני לא מסכים איתו בנושא הזה. יש עודף רגולציה, אני יכול להגיד מהחברה שאני היושב ראש שלה, שעוסקת בשוק ההון כבר הרבה שנים, אם בהתחלה החשב עשה גם ברגולציה, היום שליש מאנשי החברה, מחברה של כ-40 איש, שליש עובד בקומפליינס, ברגולציה. תאמינו לי, הם לא מביאים פרוטה לשיעור התשואה, סליחה, זה לא נכון, הם חוסכים איתנו כנסות של הרשות לניירות ערך. וזה, כן, כדאי לי להעסיק מישהו ב-30,000 שקל או 40,000 שקל לשנה, כדי להימנע מכנס של 100,000 שקל. ועוד פעם, אני חושב ששמוליק עושה עבודה מצוינת, אבל זרקו אבן הבאר מיד אחרי המשבר, הקיפו אותנו ברגולציה, אנחנו כל יום היינו מקבלים 5 מסמכים חדשים, עדכונים לרגולציה, ומיד אחר כך, כבר שבוע, היינו מקבלים תיקונים למה ששלחו שבוע קודם. והאנשים בחברה כל הזמן התרוצצו להבין מה הרגולציה, זה הוצאות אדירות על עורכי דין, על רואי חשבון, על כל נושא של קומפליינס, וזה לאו דווקא שיפר את איכות קבלת ההחלטות, נהפוך הוא. שאני התחלתי בשוק ההון בוועדת השקעות בפקן לפני הרבה שנים, דירקטוריון ועדת השקעות היה מוקדש ברובו ככולו לעניינים כלכליים, ניתוח של תעשיות וחברות וכל הדברים האלה. היום בדירקטוריונים, ואני מציע לגיטית לעשות מחקר בנושא הזה, תמצאי שבדירקטוריונים היום של, חברות ניהול תיקים, קרנות נאמנות, כל הדברים האלה, 95% מהזמן על רגולציה וקומפליינס, לא, כמעט ואין מילה אחת על נושאים כלכליים. וזה מצב עגום, זה מצב לא טוב. אז יש קומפליינס, אבל אין כלכלה ואין מסחר. ואני חושב שהדברים האלה קשורים. אז אני אומר, יש שינויים חשובים. דן, וזה כמובן מבחין בין חברות גדולות לקטנות. העלות הזאת דוחקת בעיקר את הקטנות, שלא מסוגלות לעמוד בכך. בהחלט, אבל גם בגדולות, אני חושב שההוצאה לקומפליינס היום היא אדירה, אני חושב שזה נכון גם לחברות ביטוח, זה נכון גם לבנקים. ולא תמיד אפשר להפוך את הנושא של רגולציה וקומפליינס לדבר פרואקטיבי שמשפר את איכות ההחלטות. אני מאוד בעד קומפליינס, אני מאוד בעד רגולציה, אבל לא לזוטי זוטות. רגולציה במקרו ולא במיקרו, לא בפעילות באמת היומיומית של כל אדם ואדם שצריך לתת עליה דין וחשבון, אלא בראייה הרבה יותר רחבה. ומה ההקלות ששמוליק דיבר עליהן? זה מצוין, אבל זה, אני אומר, זרקו אבן ענקית לבאר מיד אחרי 2007, ניצלו את ההזדמנות שהייתה, שהיה קל לשכנע את הכנסת, שיש משבר עולמי בגלל חוסר רגולציה, דבר שלא היה נכון, וזה קרה דרך אגב בכל העולם. אבל בישראל זה היה עוד יותר גרוע. ועכשיו הבעיה זה להתחיל לפרק את האבן הגדולה שבבאר ולהתחיל להוציא אותה חלקים וחלקים. אבל אני חושב שגם ידידיי פה יוכלו להעיד על הנושא הזה, גם בחברות גדולות. אתה שומע את זה גם בבנקים, אתה רואה את זה. העלות היא הפכה להיות בלתי נסבלת. עכשיו, לפני שאני אעביר, דרך אגב, רק כדי, סליחה דן שאני מתפרץ, אבל רק כדי לסבר את האוזן, אתה לא מדבר רק על רגולציה של הרשות, אתה מדבר גם כמובן על הנהלים של הבורסה וגם על המונה על שוק ההון. בוודאי, בוודאי. וגם במעגלים רחבים יותר, תכף. אגב, בתור אנקדוטה, למי שלא יודע, בשנת 1993, שר האוצר דאז היה שוחט פרסם הודעה בעיתון שמחפשים להקים בורסה שנייה. בירושלים. בירושלים. אבל לא, זה לא היה בהכרח בירושלים, אבל אנחנו הרמנו את הכפפה
הצענו הצעה, כתבנו מסמך יפה, והשותפים שלנו לזה היו בין השאר האו-אם. הרעיון היה לקנות מהאו-אם בשוודיה, שמחו מידע, הם הקימו בורסות טרנקי, בהשקעה של $10 מיליון, היה אפשר לקבל בורסה אלקטרונית, פאר אקסלנס, נהדרת, שכבר עובדת בכמה מקומות, ולהקים בורסה שנייה. הגשנו מסמך, דנו בו, ביקשו כמה הבהרות, הבהרנו, 94 זה 22 שנה, עד היום עוד לא קיבלנו תשובה פורמלית לגבי ההצעה שלנו. זהו, אבל רצינו להביא את הטכנולוגיה כבר אז, כן, אני חושב שהרבה קשור גם במבנה, גם בטכנולוגיה שצריך להכניס, גם ברגולציה. והדבר האחרון שעוד פעם, אני רק מזכיר בהרבה פאנלים, ושאני אומר שבישראל הבעיות הם רגולציה, משפטיזציה והמידיה. אז אני יודע שהמידיה לא אוהבת לשמוע ביקורות עליה, ובטח שלא עורכי הדין ובתי המשפט, אבל יש לנו אחת הבעיות הגדולות שמפריעה לחברות ציבוריות ולא דיברו עליה ולא יודע איך פותרים אותה, זה הבעיה של תביעות ייצוגיות והמשפטיזציה. כלומר, היום חברה ציבורית היא עומדת בחזית מול גל פופוליסטי, היא מתערה רווח גדול מדי, התקפו אותה שהיא גונבת את הציבור, לכן יש לה רווח גדול מדי. אם לא יהיה לה רווח, התקפו אותה שהיא לא מרוויחה ומה פתאום, למה להשקיע בה. ומצד שני, על כל שיהוק וגיהוק קטן או משהו שקורה לה, יש חבורה גדולה של עורכי דין שעוקבת בעיתונים לאחר כל ידיעה קטנה, ויש תחרות בין עורכי הדין, שהיא מאוד יעילה דרך אגב, על להגיש תביעה ייצוגית. עכשיו, רוב תביעות הייצוגיות האלה נדחות, נדחות מאוחר מדי לטעמי או לזה, זה עיסוק מאוד נחמד לעשות מבחינה כלכלית, אבל זה פשוט מגישים על דברים הזויים, וזה גורם להוצאות אדירות לכל המערכת, וגורם להרבה להימנע מלהיכנס למערכת פורמלית, שחס וחלילה הם יצוצו מעל הרדאר. ולכן הרבה מעדיפים להישאר מתחת הרדאר, וזה אני לא יודע איך פותרים, גם עם המבנה החדש של הבורסה. לפני שאני אעביר את השרביט לאמיר, רק אני רוצה בכל זאת לנצל את זכותי כמנחה, לאזן טיפה את מה שאמרת. תביעות ייצוגיות גם תרמו תרומה אדירה להתנהלות בשוק ההון. זה נכון שיש עודף, זה נכון שיש גם הטרדות, לא מעט, אבל גם נכון שיש תביעות ייצוגיות שעשו סדר בנושא של הנפקות זכויות, בנושא של שכר, בנושא של עסקאות בעלי עניין, בנושא של חלוקת דיווידנדים, ובמקומות שרשות ניירות ערך נמנעה מלנקוט עמדה. זאת אומרת, היכן שהשומר נרדם, בלית ברירה, התביעות הייצוגיות עשו סדר, כך שצריך גם בזה לראות את האיזון, אבל אני מסכים שהאיזון מופר. אבל זה גורם שמרתיע הרבה חברות מלהירשם לבורסה ולצוץ מעל הרדאר. לא ייצוגיות, אלא מגזרות. גם, בסדר, נכון, גם וגם. אבל אולי זו עדות לעוד איזושהי תופעה, שכאשר חברות לא מרסנות את עצמן, מצד אחד, ומצד שני, הרגולטורים לא עושים את עבודתם בצורה נכונה, למשל בכל הפרשה של IDB, אני נותן רק דוגמה, אז התוצאה היא שלפעמים הציבור משתגע. אנחנו ראינו תוצאה לזה בחוק שכר הבכירים, ויכול להיות שגם בנושא של התביעות הייצוגיות והנגזרות, כך שאולי המגזר העסקי גם צריך לדעת שכשהוא מגזים, יש מחיר להגזמה, והמחיר לפעמים עולה על המחלה. אמיר, בבקשה. תודה. אני פשוט רוצה להתייחס לכמה נקודות. קודם כל, אני חושב שבוא נתחיל בציוויון. הבורסה בישראל צריכה להיות בורסה שסוחרים בחברות ישראליות, והיא צריכה לשקף במדדים שלה את כלכלת ישראל. בעיניי זה עניין של ערך, ולכן כל מה שכתוצאה מזה או כנגזרת מזה יבוא, צריך לשקף את הערך הזה. וזה שנסחרות, ואני נוגע בטעויות שנעשו בשנה האחרונה, שעשו נזק נוראי למשקיעים בבורסה, זה כל מיני הכנסה של חברות
שלא היו צריכות להיות שם מעולם, בטח לא בוולואציות הלא שקולות שהביאו מנסדק או מחוץ לארץ לבורסה בתל אביב. אתם יודעים מה, אנחנו נדבר על הנושא של הפארמה למיניהם, שעשה נזק נוראי למדדים. נדמה לי 30% מהמדד או משהו. 3%, זה עשה לדעתי בתל אביב 75, שזה 4% נזק למשקיעים. מנקיינד וכמעט 4%, זה מאות מיליונים. בוא נגיד, אם אנחנו כגופים מפוקחים היינו עושים משהו במאית פחות מזה, היינו כבר חוטפים כזה זעזוע של כנסות ונזקים, שלא יודע אם היינו נשארים אחרי זה. אלה טעויות שהורגות את האמון, ואסור לעשות אותם, ואני חושב שהן נובעות בגלל שאין רודמפ. אמר מכובדנו סגן נשיא נסדק, אמר, צריך רודמפ, צריך מפת דרכים כוללת, לאן הולכים ואיך רואים את הדברים. בחלק ממפת הדרכים זה מה הציוויון של הבורסה בתל אביב, והבורסה בתל אביב היא בורסה שצריכה לשקף את כלכלת ישראל, ואפילו אם לא יסחרו שם שמות יותר מדי גדולים, זה מה שהיא צריכה לעשות, כי אפשר להשקיע בכל מקום, בכל גם בורסה אחרת, וזה לא ישתנה. הבורסה היא לא מטרה, היא אמצעי, שלא נתבלבל. תסלחו לי להשוואה הקצת פשוטה, אבל זה כמו שוק של ירקות, ובאמת לא מעניין את הצרכנים מי הבעלים של השוק. מעניין קודם כל הסחורה, אם הירקות טובים וטריים ואטרקטיביים ומעניינים, ואם קל להגיע ויש חנייה, ואם המחירים טובים. זה מה שמעניין, אותי בכלל לא מעניין מי מסדר את זה, כי רובם לא יודעים ולא ידעו בכלל מי מסדר את שוק הקרמל, את השוק הזה בכלל. והבעיה היא בעיה של סחורה, והבעיה היא לא רק בעיה של סחורה עצמה, שהיא העניין המרכזי, ואליה באים לקנות ולמכור, אלא גם חוסר השיווי, חוסר שיווי המשקל שיש בסחורה שנמצאת בבורסה, או שאמורה להימצא בבורסה, לבין סחורות אחרות מתחרות. למשל, אני יכול להבטיח לכם, שאם נניח שיעור המיסוי על הבורסה היה 15%, והיה שיעור דומה על כל שוק הנדלן, שחלקו הגדול פטור ממס, הייתם רואים מחזורים אחרים לחלוטין בבורסה, וקרוב הדיונים פה בכלל היו רלוונטיים, או שהיו דוחים אותם לתקופות אחרות. ולכן זה דבר אינרנטי, הוא בכלל לא תלוי בהנהלת הבורסה, או בבורסה, או מה שלא יעשו. וזה דבר חיצוני שהוא הוא הדבר העיקרי שהיה צריך לעשות. ב-2007-2008 קרה דבר מדהים. שני דברים, המדינה החליטה שקופות גמל כבר לא יהיו עוניות, אלא יהיו קצבתיות. אנשים לא יכולים לחסוך ולמשוך את הכסף, והריבית ירדה מאוד חזק, וזה נתן אפשרות לקחת משכנתות במחירים מאוד נמוכים, וכל הכסף הלך הנדלן. אם ניקח למשל את הפרופורציה של הנדלן להשקעה, ונביא חלק קטן ממנו חזרה לבורסה, שוב פעם הדיון הזה לא היה מתקיים בכלל, זה דבר אקסוגני. הבורסה לכשעצמה בעיניי מאוד טובה, היא טכנולוגית, מתקדמת מאוד, בטח בתחום הפיקס אינקאם, יותר לדעתי ממקומות אחרים בעולם אפילו. אין שום בעיה ברמה שהבורסה מציעה. אני חושב שלשחקנים בבורסה, אני חושב שהם רואים כלי משובח מבחינת הפונקציות שלו. ושוב מגיעים לעניין של הקונטנט. יש בעיה בקונטנט. אני חושב שהשינוי המבני או השינוי של הבעלות וכל הדיונים הללו שהם אקדמיים או עסקיים וכולי, זה בטח לא יעשה את איזשהו מטמורפוזה שכולם מחכים ורוצים. לא. זה לקחת את הזרקור ולשים אותו במקום מעניין וענייני, אבל זה לא יעשה את השינוי שבעצם אליו רוצים לשאוף. והוא גם פרדוקסלי, מכיוון שיש היום בז של כולם פרייס סנסיטיב, כולם רוצים בחינם. זה נהיה תרבות של חינם. אין, לא משלמים על ערך מוסף. רוצים לקבל בחינם. אז איך נביא מישהו שרוצה להרוויח כסף כשהוא צריך להוריד את העמלות? הרי כי זה כל העניין, לעשות את הבורסה יותר זולה. הרי זה פרדוקס, זה לא יקרה הרי. כי אנשים צריכים לדעת שאם הם מקבלים ערך, צריכים לשלם עליו. אנחנו לא בעידן הזה. אנחנו בעידן הפוך. אנחנו בעידן שצריך אולי לתת יותר, אבל חייבים לקבל פחות, או לשלם לגורמים האלה הרבה פחות. וזה בעיה תרבותית, פילוסופית, עמוקה, שוב פעם, שלא קשורה לבורסה, אבל הבורסה היא חלק ממנה, ולכן למצוא בעלים חדש שיעשה גדולות ונצורות, וישנה ויעשה ויוסיף, וישווק,
ולשווק עולה הרבה מאוד כסף, צריך לעשות איזשהו ביזנס פלן שתחזיר חזרה את ההשקעה. איך אם אני צריך להוריד את את העמלות ואת המחירים? בדיוק כמו שלא יביאו לפה בנקים אחרים בחיים זרים. בשביל מה? בשביל להרוויח אפס או להרוויח פחות? זה לא יקרה. כי כדי לבוא ולעשות עסק, אני רוצה להרוויח יותר, לא להרוויח פחות. וזה אקלים שזה לא נמצא כרגע כאן, האקוסיסטם הזה. היום, וכנראה מה שאנחנו נראה בה, אולי שנים הקרובות, בדיוק הפוך מהתמונה שרוצים להגיע לה. יהודה, בבקשה. אם אני אמשיך את דבריו של אמיר, שהבורסה היא רק האמצעי ולא המטרה, ואם נגדיר את המטרה כמסחר תוסס, שקוף, יעיל, רציף, שינגיש ויהיה פתוח לכל מי שירצה להשתתף בו, אז אני כמי שהיה חלק מהוועדה שפרופסור משה בן חורין ריכז, שעסקה בניסיון לאתר אל זאת הגורמים שלא מביאים את הבורסה למטרה שכרגע ניסיתי להגדיר, גילינו כמה דברים. הראשון הוא שהחברות שרצו היו לבוא ולהיסחר בבורסה, נמנעו ויצרו מגמה הפוכה של רצון להימחק מהבורסה, מכמה סיבות עיקריות, אבל הדומיננטית שביניהן הייתה, זה שהרגולציה שכרוכה הייתה בעצם נטילת חלק במשחק, הכבידה עליהם מאוד את העניין. בנוסף לזה עוד הוסיפו כסם למדורה, והוסיפו את חוק שכר הבכירים, שלדעתי יעיץ עוד יותר את חוסר הרצון הזה של השחקנים לבוא וליטול חלק במסחר הבורסאי. והדבר השני היה השחקנים עצמם, הגופים המוסדיים, שלאט לאט, כמו שאני מייצג פה, איבדנו כמעט את העניין במה שנעשה בבורסה הישראלית. יש לי יותר צוותים היום שמסתכלים מה קורה בחול, ומנסים למצוא אפשרויות השקעה בחול, מאשר צוותים שמנסים למצוא את אפשרות ההשקעה בארץ. וחלק יותר ויותר גדול של ההשקעות שלנו מופנה היום לחול, ופחות למה שקורה בארץ. אגב, גם מתוך ידיעה, שעל כל השקעה שנעשה, המחיר על טעות כאן בארץ, יהיה תקשורתית וציבורית כפול מאשר על טעות השקעתית בחול. אתם צריכים להבין את הדינמיקה של ועדת השקעות היום בגוף מוסדי. אבל זו האמת. כשניסינו לבחון את האפשרות לפתרון, שינוי מבני אכן היה אחד הדברים שנתנו יכל היה להאיץ את העניין, כי זה יכל ליצור אינסנטיב אדיר אצל מי שמנהל ומרכז ומכוון את המערכת הזאת לכיוון הרבה יותר ברור מה ואיך לעשות. אבל בעיניי לפחות הפתרון היה קודם לפתוח את הבורסה בעולם הגלובלי שאנחנו נמצאים בו למשהו הרבה יותר נגיש כגשר דו צדדי בינינו לבין שאר העולם. עד כדי כך שהצעתי שהבורסה הישראלית אולי תציע על עצמה כחברה באחת מהבורסות הגדולות בעולם, כדי לאפשר גם למשקיעים בארץ וגם למשקיעים בחו"ל ליטול חלק במשחק הדו צדדי הזה. גם כדי להקל על מערכי הסליקה שהם המלאכים הכבדים התפעולים שמאוד מקשים עלינו המוסדיים ועל הבנקים ועל כל חברי הבורסה בניהול כל מערכי המסחר מול חו"ל. בגלל הבדלי השעות, הבדלי מתח והבדלי רישומים, יש מערכת מאוד מורכבת שעומדת מאחורי המסחר הזה, אפשר היה להקל עליה לו הבורסה הייתה לוקחת על עצמה את התפקיד הזה. אבל כדי לאפשר את זה, הדבר הראשון, ואני אומר את זה לשמולי כמעט בכל פגישה שלנו ביחד, צריך ליצור אישור קו רגולטורי. לא יכול להיות שפערים רגולטוריים בארץ יהיו כל כך גדולים ממה שמחויבים בהם השחקנים בחו"ל. לא סתם הולכות חברות ישראליות לנאסד"ק או למקומות אחרים בעולם, יותר נוח להם. הם בודקים את העלויות רגולטוריות, בודקים את החבות, את החיות המנהלים. אנחנו הרבה פעמים מרגישים כמנהלים אשמים עד שלא הוכחה חפותנו, בלא מעט מקרים. גם מול הרשות, גם מול הפיקוח בבנקים, גם מול הפיקוח בשוק ההון. והדבר הזה הוא כמעט בלתי נסבל. עבודת הדירקטוריון מוקדשת כמעט כולה היום לכיסויים רגולטוריים מכל כיוון שהוא. והמצב הזה, אם רוצים בכלל לאפשר רוח חופשית ודינמיקה, חייב, אני חושב, צריך להיפטר. זה נכון שזה דורש גם נכונות בינלאומית להכיר בנו כפרטנר נכון להחלת חלק מהמסחר הרגולטורי. לא פשוט להשיג את זה היום עם אווירה בינלאומית או פוליטית כמו שאנחנו נמצאים בה. אבל צריך לנצל לפחות את החללים או תאים שבהם כן יש נכונות כזאת לשאוף לזה ולהגיע לאפשרות שבה
נהיה חלק מהמשחק הבינלאומי הגדול הזה, כי לא תהיה לנו ברירה. חברות ישראליות כדי לצמוח ולגדול יצטרכו להיות במערכת הזו, ויצטרכו גם להיות נגישות למה שקורה בחול. הבורסה יכולה להיות וצריכה להיות הגשר הנכון והחשוב לעניין הזה. צהריים טובים. קודם כל אני מסכים ב-100% לכל מה שנאמר פה עד עכשיו, ודי מדהים לשמוע. ואני, כמו שלושה שהיו לפניי, בעיקר חושב שהבעיה היא בהחלט לא בבורסה, אלא במה שקורה ברגולציה למיניה. יש עודף רגולציה במקום אחד, ויש חוסר רגולציה משווע במקום אחר. זה שעד היום אין רגולציה על קרנות גידור, על הקמת קרנות השקעה, על קבוצות רכישה, ראינו איפה שאין רגולציה, אז הגנבים מגיעים, אז לא אגיד את השמות, הם עוד לא הוכח השמטם בית המשפט, אבל מה שראיתם, הם חפים, כן. אז שם בהחלט אין רגולציה. מה שחסר הבורסה זה שחקנים, גם סחורה כמו שראינו קודם, אבל גם שחקנים חסרים. אני זוכר את שנות ה-90, של ה-93, 94, היו מאות חברות של ניהול תיקים. מאות. לא עשרות, מאות. וכשיש מאות חברות, יש גם מאות, יש חשיבה אחרת. כל אחד יש לו חשיבה אחרת, ויש, ואז יש מסחר. היום אני נמצא כאן לפאנל, ואני עושה בהרבה פאנלים, ותמיד אותם אנשים. מפני שיש סך הכל, לא יודע, 15-20 חברות שמנהלות כסף, כבר מזמן לא ראינו חברה חדשה. ולרגולציה יש תרומה בהתרכזות הזו? לחלוטין. הנה, שמעתי קודם... כשאמרתי, קיבלתי ביקורת. אמר שליש מהאנשים שהוא מעסיק, תחשוב, אדם שרוצה להתחיל חברה חדשה ממשרד שמאלף, הוא צריך להעסיק אותם עורכי דין ואותם לרגולציה, הוא לא יכול לעמוד בזה. יזם צעיר לא יוכל לעמוד בזה. אז חברות מיטב, אלטשולר שחם, אקסנס, שקמו מאדם אחד או שניים, לא יקומו היום. פשוט לא יקומו ולא יהיו חברות חדשות. אז לא יהיה מומי לסחור. ואני לא רואה את הזרים באים פה בהמוניהם לבורסה התוססת שלנו. הם לא מגיעים. אז חייבים לפתוח, לעשות רגולציה על קרנות גידור, על קרנות השקעה. קודם כל שגם גברת כהן מחדרה תוכל לקנות. למה רק אלה שיש להם נכסים מאוד גבוהים יוכלו להיות בקרנות גידור או קרנות השקעה מעניינות? למה גברת כהן מחדרה לא תשים 0.5% מכספה שם? מה יש? מנסים לשמור עליה, אבל בדיוק הפוך. במישרין היא לא יכולה דרך את... היא לא יכולה, היא לא יכולה, היא לא יכולה. זה... יש גם 35 ניצאים, ויש חוק לא פשוט בעניין הזה. אז מזמן כבר היה צריכה להיות רגולציה, הנושא של קרנות הגידור, שתהיה פשוט יותר. עוד דבר, גם במוצרים שיש בבורסה, פעם היו מוצרים מובנים. אז באמת היה כל נושא של הסאב פריים, אז אמרו, אין מוצרים מובנים יותר, אז נגיד תיקי משכנתאות או כל מיני אג"חים יותר מורכבים, אין עד היום, מפני שאי אפשר לעשות את זה, ולא שינו. אוקיי, אז היה איזה מקרה מסוים, זה כמו שאני אמשיל את זה, שיהיה איזה תאונת דרכים פה בכביש 4, ואז סוגרים את כל הכבישים בישראל, למה יש את התאונה אחת? נהרג אדם, אז יותר אין, לא נוסעים מכוניות יותר. צריכים לחשוב על הפרופורציות של הדברים ואיך, ולא שאם יש איזו תקלה אחת קטנה, מיד לסגור ערוץ שלם. וגם יש חוסר רגולציה במקרים אחרים. זאת אומרת, אני מסתכל על החברות הציבוריות, עד היום, ואני לא מאמין שזה קורה בישראל רגולטורית של היום, עדיין הדחצים מומלצים על ידי בעלי העניין. בראבו. על ידי בעלי השליטה. בראבו. לא ייתכן, זה לא להאמין שזה עדיין קורה. אני לא מאמין שאני צריך לפנות לחברות ולבקש שאני רוצה מאוד דחץ. לא, בסוף, מה לעשות, הדחץ עם חלק מהם, לא אגיד שכולם חס ושלום, אבל חלק מהם שמקבלים את השכר מבעל החברה, הם מרגישים מחויבים. למה בעלי החברות הם אלה שצריכים להמליץ על הדחץ, אם זה דבר שלא יעלה על הדעת? זה ממשל תאגידי מספר אחד, ובזה לא מטפלים. זה לא להאמין שזה קורה בכלל. למה? למה? אני לא יודע למה. אתמול מונה הראשון דחץ מחברה שלנו. גם אנחנו מנים פה ושם דחצים, אבל זה ממש תנוניות ראשונות, וזה אחרי שאנחנו צריכים כמעט להתחנן, זאת אומרת, אפילו לא להגיד איומים, אבל זה פשוט לא יעלה על הדעת.
אז קודם כל צריכים לפשר את הרגולציה על הקמת חברות חדשות. יש הרבה אנשים מוכשרים בשוק ההון שהם מגיעים לדד אנד, אז הם צריכים להקים קרן גידור. גילן, מי יכול לקחת פיקוד על התהליך הזה? מי שנמצא כאן מולי, הוא זה שיכול לקחת פיקוד על העניין, הוא אחראי. זה שמואל אחראי על זה, והוא צריך לפתור את הבעיה הזאת. זה צריכים שיהיו יותר שחקנים, וברגולציה הקיימת לא יהיו יותר שחקנים. ותרשה לי לשאול אותך עוד שאלת המשך. אתה סבור שבממשלה, אם זה רשות ניירות ערך, אם זה הממונה על שוק ההון, יש מספיק ידע בשביל להבין את העלויות של הרגולציה שהם אוכפים? חברות קטנות? הייתי שמח לראות ברשות לניירות ערך שיהיה אחד העובדים, שיהיה איזה מנהל קרנות נאמנות לשעבר. שיהיה אחד העובדים, שאחד היו יועצים. אדם שעסק בפועל, שידע, יודע מה זה לקנות ולמכור, וראה לקוח מול הפנים שלו. יודע מי זה לקוח. אין בעיה, אבל אני לא רואה שזה זז. בסדר, יכול להיות שמואל, אבל אני, אתה יודע, לפעמים אני נתקל במצבים שאני די תמע על מה שקורה. שוקרנות הנאמנות הוא ג'ונגל. מה שבג'ונגל הזה שאין בו כרגע, לדעתי יש בו מעט מדי רגולציה בשוק הזה, הוא גורם לזה לחוסר אמון של הציבור בשוק הזה. וזה מדיר את רגלי הציבור מהשוק הזה. אז זה מה שאני רואה מהשטח. ואני חושב שהכלים אצל הרשות הניירות ערך שצריכה לסדר את הדברים האלה. אילת, תודה רבה. אמיר, ברשותך, הייתי שמח אם תתייחס גם לנקודה שנראית לי מאוד חשובה שאמיר העלה, וזו הנקודה של הסטת השקעות במשק מהשקעות ריאליות, עסקיות, לנדלן. אנחנו ראינו ב7-8 שנים האחרונות עלייה של בערך 100% במחירי הדיור, גידול של בערך משהו כמו 10-20% בהתחלות הבנייה. זאת אומרת שהיקף הכספים שהלכו לרכוש דירות עלה בסדר גודל של 250%. ה-150% הנוספים האלה הוסטו מאיפשהו, הוסטו מן הסתם גם מהחברות הריאליות. השאלה האם זו נקודה שהיא תוצאה של איזושהי צמיחה נמוכה או שהיא גם סיבה כמו שאמיר אמר? קודם כל, מי שריכז את הפאנל הזה היה יורם קול, אז אני מבקש שתמסרו לנו שם כולנו, באמת איחולי החלמה למשפחה. בעזרת השם. תעשה את זה בבקשה. אני פה שמח, קודם כל שמח להיות מספר 5 או משהו, חלק גדול מהדברים נאמרו ואני לא אחזור עליהם. אבל אני יושב פה משני הצדדים שלי, יושב גם גלעד וגם אלה, שזה, הם בעצם מנהלי כספים גדולים וגם חברות ציבוריות, או אתה תהיה, או בדרך להיות חברות ציבוריות, או תהיו חברות ציבוריות. הנושא של הרגולציה, ומעניין אותי לכן התגובה פה, כי מידה מסוימת, ההתייחסות לרגולציה, שהייתה הנושא מרכזי, מה שנאמר פה, מעניין אותי, כאשר נאמר החברה שמנהלת תיקים, נרשמת למסחר, ובעצם היא מסתכלת לשני הצדדים, הלא חלק מהרגולציה בא להעביר מעמד, אתה ציינת לגבי מינוי דח"צים למשל, כן? לעומת זאת יהודה בא ואומר, מה זה תיקון 20 שבעצם מעביר את השכר של המנהלים כאילו לאספה הכללית או משהו כזה? יש פה איזו סתירה מסוימת בתזה. מה הבעיה? האם הציבור ששותף לחברות הוא שותף פחות מדי בממשק מול בעלי השליטה או יותר מדי? תאמין לי, אני לא יודע. אני יושב ושומע. מצד אחד אומרים לנו שחברה לא תהיה ציבורית כי הנטל הרגולטורי שמוטל עליה, כולל המעורבות של הרגולטור בניהול, אני מתאר לעצמי, זה הכוונה פה, הוא גדול מדי והוא קשה מדי. מצד שני באים ואומרים מנהלי התיקים האלה שאין להם סיי מספיק בניהול החברות. אבל גלעד אמר שבחלק מהדברים זה מוגזם ובחלק מהדברים זה פחות. אומנם לא סרטט קו ברור אחד, אבל הוא נתן דוגמאות. אני רוצה לומר דבר כזה, אדוני היושב ראש, אתה שאלת אותנו שתי שאלות, לדעתי שאלות קצת בתחום הטריוויה, כי למעשה, האם השאלה, האם התיקון, האם התיקון שמוצע הוא רצוי ודרוש, התשובה של כולנו, כן. כן,
כי הבורסה נניח מתנהלת בכבדות, למרות שבו אני אמר פה, בורסה יעילה, ובורסה זה נוכל נוח לעבוד איתה, אבל אני מניח שיש בו ניגודי עניינים, כמו ששמוליק אומר. אני מניח שאם יהיה בעלות פרטית, אז אולי יפעילו אותה, ירחיבו את סל המוצרים של הבורסה בצורה יותר אגרסיבית, יפנו לחברות בצורה יותר אגרסיבית, שיהיה בעל הון שינק רוב כספו יבוא משם, אפשר להניח שנהלת בצורה יותר דינמית, הבורסה תתייעל אולי. כל זה הדברים האלה אני מניח שכולנו נגיד נכון. והשאלה השנייה שלך הייתה, האם לא הפרטת הבורסה, אלא מה שאומר, הפרטת הבורסה משותפות של החברים בה ליותר פתוחה לבעל שליטה אחד, האם זה הפתרון שיביא את שוק ההון, יפתח אותו ויגדל? גם בוא נגיד לך שלא. מה כן? בסדר. פרט, נמק, הבהר. אז דובר על נושא הרגולציה, והתשובה לא הייתה ברורה וחדה. אני עדיין מחפש את הדרך, מה בדיוק, מה הביקורת על הרגולציה ועל ההתפתחות שלה לאורך זמן. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו. יש טענה, מראים לך נתונים שמספר החברות הנרשמות קטן מאוד, או כמעט לא קיים, היקף החברות הרשומות ירד. יש לחלק מהם הסברים ברורים, ושמוליק אמר אותם, אני לא חוזר עליהם, החל מחוק ריכוזיות שהפחית 37 חברות, נדמה לי, שהיו רשומות ונמחקו, אבל למעשה, המשקל הכלכלי של הבורסה לא השתנה, כי החברות האלה היו בעצם רישום כפול של אותה פעילות כלכלית. אז העובדה שיש פחות חברות, לא בהכרח אומרת שהבורסה פחות מעורבת בחיים הכלכליים. כי אם יש לך את פיבי ואת הבינלאומי, בוא נניח, הן עוד קיימות, אבל הן בעצם ניות על אותם נכסים מסוכנים בעצם. אז אתה בא ואומר, אם אני מבטל אחת, האם הבורסה כתוצאה הזו מצטמקת והחשיבות שלה בשוק ההון יורדת? תשובה היא כנראה לא. אבל זו סיבה אחת שהייתה. סיבה שנייה שהוא עלתה בשאלה מהקהל, הבורסה ניזונה הרבה מאוד שנים, אני מהוותיקים. וכולכם צעירים, אתם לא זוכרים את זה. גם אתה צעיר. הייתה תקופה שהבורסה ניזונה ממעמד מס מועדף, הגנה על תוצרת הארץ. היה פטור ממס על השקעות בורסאיות. היה פטור ממס מלא, והוא הלך, והוא איננו. איננו היום, אם אני מניח, משטר המס הוא אחיד גלובלית, אולי אפילו עם העדפה מסוימת להשקעה בחוץ לארץ. אולי אפילו עם העדפה מסוימת. לא יודע, אפשר להתווכח. אני אומר, זו הייתה סיבה בזמנו מלאכותית, מעוותת, אבל להתפתחות הבורסה כענף ינוקה, אם אתם רוצים, ואי אפשר לחזור עליה. עכשיו אומרים, הבורסה כאילו היא דווקא להפך, בגלל שהנדלן יש עליו מס של 10% או משהו כזה, נניח, על הכנסה מנדלן, לעומת היקף ההכנסה, לומר, מדיבידנד או מריבית, שהוא יותר גבוה. אגב, זה לא נכון, כמובן. זה לא נכון, כי יש הכרה בהוצאות, ואין הכרה בהוצאות פה, והפסדים. זה לא מדויק, אבל בסדר. קודם כל זה לא נכון. כנראה שבאמת המס על הנדלן מופחת, אבל ודאי שזה לא נכון כמו שזה, כי המס על הנדלן של 10% לא מאפשר לך לרשום הוצאות נגד זה, והתנאי לשלם 10% הוא שזה על ההכנסה ברוטו גלובלית. בבורסה, עד כמה שאני עוד זוכר, המס מוטל על הרווח. עם קיזוז של הפסדים. נכון. עם קיזוז של הפסדים. ולך תעשה את החשבון. אם אני הייתי צריך להגיש על נדלן שאני מחזיק הצהרת מס, הנכון מלאה, והייתי מבקש פחת על הבניין ופחת על זה וכל ה... אני לא יודע מה הייתי משלם אז. אבל זו שאלה שלא אני המומחה לה. ובכל מקרה, סליחה, יחד עם זאת... רגע, אמיר, שנייה, רק שיהיה ברור הנקודה הזאת. ובכל מקרה, במצב של עודפי ביקוש, כפי שקיימים כל כך גדולים לדיור, העלאת מס, תעלה מחירים. אין ספק בכלל. אתה אומר אין ספק? אתה אומר אין ספק, אני מפחד. כשאומרים לי אין ספק, אני מיד... יש ספק. לך יש, לי אין. זאת דעתך, ויש אולי, אולי אתה צודק, אולי לא, אפשר להתווכח. אני אומר ככה, מה שמוזר בסיפור הזה, שהבורסה לא מצא מכשיר פיננסי שיחליף את ההשקעה בנדלן. אם יש כזה ביקוש בנדלן, והבורסה באה ואומרת, אני עם מכשירים פיננסיים יכולה לעשות את זה הרבה יותר יעיל, הרבה יותר זול. בלי הוצאות מס רכישה, ובלי הוצאות של בלבול מוח של נדלן, אלא באיזה מכשיר פיננסי שמבטיח למישהו איזושהי הצמדה לשווי נדלן בדרך זו או אחרת, איך הבורסה, בזמנו היה מכשיר כזה, היה פעם מכשיר כזה, היו אגרות חוב צמודות איכשהו, אם אני זוכר נכון,
איך הבורסה, איפה מגוון המוצרים? שהאדון הנכבד מנאסדק הסביר לנו שהדייברסיטי של מוצרים זה תנאי הכרחי להתפתחות של בורסה, ופה אתה אומר יש סיטואציה של משבר בשוק הנדלן או חוסר, איפה המכשיר הפיננסי שבא ונותן לזה ביטוי או משקף את זה? איפה, איך הוא איננו? בזמנו הייתה אינפלציה בארץ, הציעו איגרת חוב צמודה. אילולא איגרת חוב צמודה לא היו חוסכים בתקופת האינפלציה אגורה אחת. וזה יצר מכשירי חיסכון פיננסי באינפלציה של 400% לשנה, אם מישהו מכם זוכר. אז אני אומר, אם באמת המשבר, אם המדלן... מי אז יצר את זה לראשונה? הממשלה? זה די פטנט ישראלי במידה, היקף הרחב. לא, אגח צמוד כבר היה בשנות ה-60. עכשיו, אני רוצה להגיד עוד. תן לי, אני רוצה לסיים עוד במשפט אחד. תראה, אני שומע את שמוליק מדבר בהתלהבות כזאת, אני ממש מקנא בו, שאולי בגלל שהוא צעיר, את ההתלהבות הגדולה הזאת על זה, ואני באמת מגבה אותו ב-100%, והכל נכון. ואני שאלתי את עצמי, רגע, האם בורסה בארץ, או האם התפתחות של בורסה בארץ, ואני מנסה, האם זה לא המלחמה הזאת לקדם את הבורסה ולהחיות אותה, כי כאילו אומר, התייבשה, המושג התייבשה או ממנו. אני חשבתי את זה, מיד המחשבה הראשונה שלך, מה זה, זהו העגלונים שככה נלחמים במכונית, או אני יודע. אבל האם יש מקום לבורסה מקומית? מה משמעות ה-home bias? אומרים, יש מושג של home bias או... איך זה נקרא? הום בייס. נקרא הום בייס. כמו שאומר, שם ושם משפחה, הום בייס. כן. מה האלמנט של הום בייס? אז אומר אמיר, ובצדק, תנו לבורסה הישראלית לשקף את המשק הישראלי. אל תביאו חברות זרות, אל תביאו... את אומרת, כאילו, זה עומד בניגוד למה שיהודה אומר. יהודה בא ואומר להפך. תהפוך את הבורסה למכשיר שאפשר להשקיע ממנו גלובלית. הנה שאלה מאוד מעניינת לאותה ועדה שאתה רוצה להקים, ירון. באיזה כיוון ללכת? מה מפת הדרכים שלנו? האם מפה שכאילו מטפחת את ההום בייס, חברה ישראלית, שוק ישראלי, למשל שאלה כמו האם הבורסה צריכה להיות פתוחה ביום ראשון, שאחת השאלות שדנים בה. אם אנחנו בהום בייס, בהחלט פתוח ביום ראשון. אם אנחנו חלק מעולם גלובלי, אולי סגור ביום ראשון. תראה שהרבה מאוד שאלות שקשורות לאותה מפת דרכים, אותה תוכנית עסקית שדיברו עליה כאן קודם, זה חלק מהתמונה הזאת, ויש אולי דילמות, אני גם לא אגיד, אין לי תשובה חד משמעית, איך לעשות את זה. המושג הזה, home bias, או ההטייה לחברה, בכל זאת יש פמילריות עם המנהלים, אתה מכיר את הנושאים יותר. ודבר אחרון, אז אני אומר, זה חלק מההחלטות שצריך להחליט אחרי שנשנה את מבנה הבעלות של הבורסה. אחרי. ודבר אחרון, מילה אחרונה רק. שמוליק, אני אומר לך דבר כזה, נשנה את מבנה הבעלות של הבורסה. אני מוטרד רק מדבר אחד בהקשר הזה, לא דיברו עליו אף מילה. ישנה בעיה, הבורסה קמה ונופלת על האמינות של התיווך הפיננסי בה. כלומר, נושא המסלקה. ואני רוצה לומר לך דבר כזה, אני לא יודע בדיוק איך אתם מתכננים בבורסה העתידית הזאת את הנושא של הסליקה. כלומר, במילים אחרות, אם אני קונה באמצעות חבר בורסה, או מישהו שסוחר, שהוא כבר לא יהיה מושג חבר בורסה, שזה בנק, ונניח לבנק יש לי את האמון, כסולק, אני אומר, אני מדבר עליו כשומר, זאת אומרת, כקסטודיאן, קסטודיאן, אומר לפונקציה הזאת. איך היא משתלבת בעולם החדש של בנקאות, של בעלות פרטית? אני מקווה שאתם מודעים לזה, שמספיק מקרה אחד של שבירת האמון פה, ואני לא יודע, כי בבורסות באמריקה, למיטב ידיעתי, ההגנה על כל מחזיקי האופציות, האמינות של האופציה למשל, היא כללית, אני לא יודע, זה מתחלק בין חברי הבורסה, היום, לא, בארץ, זה חברה... חברת ביטוח זה הולך. אני בסך הכל מעלה את הנושא הזה, שחלק מהמבנה החדש, של בעלות פרטית, יצטרך להיות מכוסה ברמה הבטיחותית, הן על ידי ביטוחים בארץ, בחוץ לארץ, אתה לא יודע, או בצורה אחרת, שמי שיעמוד מאחורי ההתחייבויות הבורסאיות שיש למשקיע, למשל שקונה אופציה, שמישהו, שבזמן האופציה שמגיעה לנניח, שאדם בא לממש את זכותו באופציה, או במכשיר עתידי, אם נפתח מכשירים עתידיים כאלה. שיש מאחורי לזה לגיבוי, האלמנט הזה שהבנקים כאילו נותנים לנו את הנוחיות הזאת,
של הביטחון הזה, אולי הוא מזויף, אני לא יודע אם הוא אמיתי, בינתיים הוא עומד בו, חשוב שזה גם יימשך במבנה העתידי של הבורסה. אמיר, תודה רבה. אלה? צהריים טובים. אז אני רציתי להוסיף עוד כמה נקודות למה שנאמר פה, והנקודה אחת שהכי הגיוני אחרי מה שאמיר אמר להוסיף אולי, זאת הסוגיה של התפקיד של הבורסה בגיוס הון. בסוף היום, לפחות בפרספקטיבה שלי, הדבר הכי חשוב שהבורסה מביאה למשק, זאת האפשרות של חברות להיפגש עם הון. ותחשבו על, דיברנו לפני רגע על קופיקס, על רמי לוי, על לאו דווקא הייטק, לאו דווקא מובילאי, שכבר באמת גדלה מספיק בשביל שיכולה לנסוע לנסדק ולגייס כסף. אבל חברות מקומיות, ויש כמה? 500? 540? ש... 400 ומשהו. אופס. חברות אגר, כן, אבל... גיוס כסף. אז ככל שאנחנו רוצים לאפשר להם לגייס כסף, ולא רק מחול, גם כשהן יותר קטנות, גם כשהן יותר צעירות, אז, אז חייבים בורסה. וחייבים שהיא תהיה מקומית, כי, כי האינטרס שלנו הוא מקומי. האינטרס שלנו הוא שהמשק המקומי יהיה לו עוד מקור נזילות, עוד מקור לכסף להתפתח. הסוגיה השנייה, אני חושבת, בהקשר של הבורסה, ואני חושבת שגלעד טיפה נגע בה, זו סוגיה של איך הציבור שותף בהשקעות האלה. כי יש תסריט אחד שבא אפל עם 200 מיליארד דולר, בא IBM, בא סיסקו, וקונים חברות, ויש כמה אנשים שנהיים מאוד עשירים, וזהו. אולי הם גם קונים שירותים משאר המשק, אבל בסופו של דבר הכסף נשאר מאוד מאוד מרוכז מול התסריט שבאים ומנפיקים בבורסה. והציבור נכנס כשותף מהשלבים הראשונים של החברה. ולכן ההתפתחות של החברות האלה מעשירה הרבה יותר אנשים מאשר התסריט האלטרנטיבי. הנקודה הנוספת שעלתה פה שבפרספקטיבה שלי היא הסוגיה של שוק מקומי מול חברה, בהנחה שאכן התממש הקו שאמנון מוביל והבורסה תהפוך להיות חברה עם מניות ובבעלות, שלב ראשון בבעלות החברים שלה, וככל שהיא תתפתח אז כך אולי מבנה הבעלות יהיה יותר מגוון. האם היא צריכה להיות מקומית או יותר רחבה, ואני חושבת שהתשובה ניתנה פה גם על ידי סגן נשיא נסדק, אבל די ברורה לכולנו שהאפשרות שלנו להיות משק סגור, שרק מסתכל על עצמו ורק מממן את עצמו, היא לא קיימת. אין לנו אופציה כזאת, אין לנו פריבילגיה כזאת. ולכן הבורסה כחברה, להבנתי, תוכל להתפתח כמעט אך ורק עם מגוון המוצרים שיהיה בה יהיה רחב. ובהיבט הזה אני חושבת שהרגולטור צריך להיות אנייבלר, הוא צריך לאפשר למגוון גדול של פעילויות, שלא כל הביצים יהיו בסל אחד, אלא שיהיה מגוון רחב של פעילויות, שיש להם היגיון עסקי, אחרת החברה הזאת לא תתפתח. וככל שהוא יאפשר את זה, אז כך גם יבואו משקיעים זרים וגם יבואו משקיעים מקומיים, והדבר הזה יעבוד. תחשבו לתוך המשוואה הזאת, אני חושבת שיש עוד דבר שלא נאמר ושחשוב שהוא ייאמר, וזה שהעולם שלנו משתנה בצורה די דרמטית. זאת אומרת, אם לפני אפילו 5 שנים ישבו סוחרים בחדר מסחר וקיבלו אורדרים מישראל, מהמתחרים שלנו בניהול כסף, מהעולם, מכל מיני מקומות, וביצעו את הפקודות, היום 80-90% מהמסחר הוא ממוחשב, וכשמחשבים מדברים עם בורסה, איך הם מדברים? יש להם שפה, נכון? אז השפה בבורסה בישראל חייבת לדבר עם השפה בעולם. ימי המסחר, לא יכול להיות שיש 4 ימי מסחר אפקטיביים בבורסה בתל אביב, את מי זה מעניין בעולם לבוא למקום שהוא סגור? 3 ימים בשבוע הוא לא עובד. גם אותנו. יש לנו איזושהי מחויבות כלפי המשקיעים שלנו.
ככל שאנחנו מגדילים את מפזרים את תיק ההשקעות שלהם ומסתכלים יותר ויותר על העולם, כמו שנאמר פה, אז מה זה משנה אם הבורסה בתל אביב תעבוד ביום שישי או לא תעבוד ביום שישי? אכפת לכם שאני אנהל את הכסף שלכם, אני אשקיע בגוגל, וביום שישי כל העולם יעבוד בגוגל ואני לא? כנראה שלא, כנראה שכל בן אדם שייתן לי לנהל את כספו, ירצה שאני אתייחס להשקעות בעולם כחלק מההשקעות בתיק ההשקעות, כי ישראל, אנחנו מקום, אנחנו מרכז היקום, אבל יש פה 7-8 מיליון אנשים, כנראה. עיר גדולה, אפילו לא, בשאר העולם. אז אם אנחנו לא נהיה גלובליים בהסתכלות שלנו, היכולת שלנו לצמוח ולהתפתח, שזה בסוף היום, אני חושבת, מה שכולנו שואפים בשביל כלכלת המקום הזה, תהיה יותר מוגבלת. תודה רבה אלה. אמנון, אתה... אני חושב שיש לי מאוד מה להגיד. רגע, אבל... הנה, אני אקח את שלי, אני אתן לך את שלי מיד. אמנון, אני אתן לך זמן כפול, אבל לשתי מטרות. מטרה ראשונה לענות על שתי השאלות הראשונות, היינו, האם השינוי הכרחי, אני מניח שתגיד כן, אז יהיה לך יותר זמן לשאלה השנייה, מה נדרש עוד, אבל הדבר, הזמן הנוסף הוא להתייחס לנקודות שעלו, עלו פה הרבה מאוד נקודות חשובות, הנושא של שיווק, הנושא של הדחצים, נושאים נוספים, אז אנא. קודם כל תודה רבה על ההזדמנות גם לומר את דעתי וגם להגיב על דברי הדוברים האחרים, גם בזה אני אומר את דעתי. ואולי לפני זה אני אומר איזו מילה אחת כללית על הנושא הזה שבכל מקום שאפשר בוא נשים עוד רגולציה. אני עדיין זוכר את הכלכלה החופשית שלמדנו על היד הנעלמה, שבאופן מפתיע בבוקר מביאים את הסחורה בערב ונעלמת ונגמרת ואף אחד לא מפקח על זה. אז נכון שצריך רגולציה כדי למנוע כל מיני עוולות וכל דברים אחרים, אבל התחושה שלנו והתכונה הזאת בכל מקום שאפשר בו נשים עוד רגולציה, לתיה עומדת בסתירה מוחלטת לרעיון של כלכלה חופשית. ולכן הרעיון צריך להיות מינימום רגולציה רק באותם דברים שבאמת זה נדרש, ולא לחפש בכל מקום איפה אני יכול לעשות. גם מהסיבות של הנטל, שזה גם נטל כלכלי, נטל ניהולי ולפעמים גם נטל נפשי, אבל מהסיבה האמיתית שאני חושב שמי שעוסק בכלכלה חופשית, באמת צריך שהכלכלה תהיה חופשית, וזה ברמה פילוסופית, לא רק ברמה הטכנית. אז זה אמירה כללית מהמקום שאני נמצא בו, אגב אני גם מאמין בזה כמי שלמד כלכלה, ועדיין אני חושב כך. עכשיו לגבי השאלה הראשונה, האם הנושא הזה של שינוי מבנה הבעלות חיוני או לא חיוני, אני חושב שהשאלה מיותרת. אין בכלל ספק שזה תנאי הכרחי לכל שינוי שנרצה לעשות. אני חושב שזה מחייב מאמצים גדולים, עשינו מאמצים להגיע להבנות עם הבעלים, אחרי תקופה מאוד ארוכה של דיונים הגענו להסכמות ולהבנות, ובין הבעלים יש הסכמה על הקצאת המניות. היום החלק האחרון שנותר זה החלק בחקיקה בכנסת, שאני מקווה שיעבור. לכן מבחינתי העניין של שינוי מבנה הבעלות, הייתי אומר, זה כבר לא בדיון, אני חושב שזה מובן מאליו, ועצם הדיון שעוד מישהו מעלה ספק, לדעתי לא יורד לעומקם של דברים, כי אין כאן מקום להרבה התלבטות. חייבים לעשות את זה, זה תנאי הכרחי לכל שינוי שנרצה לעשות, גם בגלל הנושא של מבנה הון, גם בגלל שטאפים אפשריים, גם בגלל המוטיבציה בניהול. זאת אומרת, איך שלא נסתכל על זה, המבנה הנוכחי הוא באמת ארכאי, ולא מאפשר להמשיך לפעול, כשאני אומר לכם, כשיושבים בשולחן הדירקטוריון, ה-conflict of interest בין חלק מהחברים לבין האינטרס של הבורסה, הוא לפעמים ממש קופץ ומחייב אותי להוציא חלק מהחברים מהחדר. כי הנושאים שעולים הם לא יכולים להצביע, כי זה עומד בסתירה לאינטרסים שלהם. ולכן ההפרדה הזאת היא נדרשת גם לניהול השוטף, גם לראייה האסטרטגית ולכל דבר שאנחנו רוצים לעשות. ככה שמבחינתי שינוי מבנה הבעלות הוא לא עומד בשאלה אם זה נדרש, אלא הייתי אומר איך ניתן לקדם את זה יותר מהר כדי שנוכל להימצא שם ונהיה בדיונים הבאים. אז זה דבר אחד. אחרי שאמרתי את זה, השאלה מה צריך לעשות כדי שהמהלך יצליח, ופה השאלה היא הרבה יותר מורכבת, ואין לי ספק שאנחנו נצטרך להשקיע הרבה מאמצים. אני פה יכול להגיד לכם שכבר לפני חודשיים הקמתי צוות בבורסה, שישב וילמד את כל המשמעויות של זה. אנחנו לאחרונה גייסנו את הצוות הייעוץ של נסדק מסטוקהולם, צוות שמתמחה בייעוץ לבורסות כדי לעבוד איתם גם בראייה בינלאומית וגם בניסיון שלהם של שינויים כאלה,
ואני מאוד מקווה שתוך 3 חודשים, זה לוחות הזמנים שקבענו לעצמנו, תהיה לנו ביד מפת דרכים מסודרת לאן אנחנו רוצים להגיע. אני מאוד מקווה שבאמת נוכל, אגב, אין ספק שזה יחייב שינויים רגולטוריים, ולא כל מה שנרצה נקבל, אני מאוד מאוד מקווה שנוכל לקבל חלק גדול, כי זה יחייב גם שינויים בתפיסה הבסיסית, מה תפקידה של בורסה. ומפה אני רוצה לבוא ולומר מילה על גבי מה זה בורסה, ואני דווקא אלך לדוגמה שלך, שאני בא לשוק לקנות ירקות, אבל אתה רוצה למצוא את הירקות שאתה רוצה לקנות. אתה רוצה למצוא את האבטיחים שאתה מעוניין בהם, ואתה רוצה את הענבים שאתה מעוניין בהם. ואם אין לי את זה בתוצרת מקומית, אני מייבא. כי אני צריך לתת מענה לרצון של הלקוחות שלי. אני צריך לתת תשובה ולהביא סחורה שאחרים רוצים לקנות. כי מה קורה? אני לא חי בבועה, ואני לא מונופול, וכשיהודה רוצה לקנות מניות של כל חברה שאין אצלי, הוא פונה לברוקר שלו, in no time, והוא קונה. היום הוא קונה יותר מניות בחול ויותר אגח מה שהוא קונה אצלי. למה שהוא לא יקנה את זה אצלי? למה הוא צריך לצאת החוצה? עכשיו אני יכול להגיד לכם שיותר ויותר גורמים שמנהלים כספים מצמצמים את הדסק הישראלי ומגדילים את הדסקים הבינלאומיים. וזאת הסכנה האמיתית, כי לא יהיה יותר עניין בנו. ואני אומר את זה כבר מהצד של זה שמייצר את הביקוש לסחורה. עכשיו הבעיה בבורסה בישראל זה לא הכסף. לא חסר כסף בארץ, רק קרנות הפנסיה והחיסכון המנדטורי והחיסכון מייצרים כמויות אדירות של כספים. הבעיה שלנו זה סחורה כדי לא לנפח מחירים בבורסה. ולכן כדי לא לנפח מחירים בבורסה, א' ב' בכלכלה בינלאומית זה לייבא. כדי שיש עודף ביקוש בשוק מקומי, אתה מייבא את הסחורה. אחרת אתה תעלה מחירים, או שאנשים לא יקנו את זה. לכן אני אומר, לתפיסתי, אנחנו חייבים לתת מענה למה שהשוק רוצה, נכון לעמוד בקריטריונים ובמסחר, ותכף אני אגיד את כל הדברים, אבל זה בעצם התפקיד העיקרי. לכן החלום של בורסה, של רק של חברות ישראליות, זה, סלח לי אם אני אומר, זה נוסטלגיה. אין חיה כזאת. אין חיה כזאת כי הביקוש הוא למוצרים אחרים. ואם יש ביקוש כזה, מישהו צריך לתת מענה, אני חושב שזה תפקידנו. עכשיו, זה לא אומר שיש לי מענה לכל הדברים, איך זה יעשה, אבל אני אומר, אין לי ספק שזאת אחת התשובות העיקריות שאני צריך לתת, בכדי להמשיך להיות רלוונטי בבורסה בתל אביב. אגב, אני רוצה... אמנון, סליחה, אני רק רוצה לחדד את הנקודה הזאת. מה שהחברים אמרו, זה לא רק בורסה ישראלית, לא, זה לא, להעלות לא. את המשקל לא, של לא, החלק הוא, הישראלי. לא, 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 הוא דיבר על בורסה ישראלית, וכן אני אומר, יהודה בפירוש דיבר... יהודה לא אמר בורסה ישראלית, לא, הוא אמר בורסה לא, שנותנת לא. מענה לישראל, לא, אבל יהודה אולי... לא, יהודה אמר בפירוש מענה לישראלים, אני לא חושב שזה... אבל, זה, אבל זה שוב, אמנון, לא, זה בדיוק הסוגיה, האם הבורסה היא הנושא פה, או שהמדינה צריכה להחליט שהחברות הישראליות הן הנושא פה, וצריך להעלות את קרנה ולתת להם לגייס את הכסף בבורסה בתל אביב. אני אגיד לך, זאת השאלה. אני אגיד לך, אני לא יודע מה המדינה רוצה. אבל אני יודע מה אתה רוצה, שמענו. בדיוק, אני לא... אתה לא רוצה. אני יודע מה המדינה... לא, לא שאני רוצה, אני כן רוצה. אני יודע אבל שבשוק המקומי... אתה אומר זה אנכרוניסטי, זה בכלל לא החזון שלך. כי זה... זאת אומרת שלדעתך זה לא אפשרי. לא אמרתי את זה, אני רק אמרתי שאם אני אתבסס רק על זה, אני לא אתקיים. כי ההיצע של הסחורה בשוק זה, הזה... זה ברור, אבל זה על... לא מה שהוא אמר. זה, לא אמיר ולא יהודה, הם לא התכוונו לא... בורסה רק, לא, רק חברות ישראל. לא, אמרתי. אבל הם התכוונו שהבורסה לא נותנת משקל מספיק גדול לחברות הישראליות. טוב, אני, בוא תשאיר לי מה שאני רוצה להגיד. לא, לא, בכל זאת אני המנחה, אני חושב, זו שאלה שמעניינת אותי. אז אני אומר... אני רוצה לדעת, האם החזון שלך זה שהמשקל של החברות הישראליות היום הוא בסיאו, והוא רק ילך ועוד ירד, או שאתה מתכוון לעשות משהו כדי להגדיל את המשקל. אל תברח לי לשאלות קצה שבכלל לא נשאלו. להכחיש את מה שלא נטען זה טכניקה שלא מקובלת. אז ככה, קודם כל, בבקשה. אני חושב שזה לב ליבו של העניין, כי הדרך הזאת, איזה יתרון יחסי תהיה פה לבורסה בעולם טכנולוגי שטוח לחלוטין, בעלויות, בהיצע, בידע, בכלום. מה היתרון היחסי? אם אתה פותח היום החוצה, זה ההגנות, במרכאות או לא במרכאות, שמדינה צריכה לתת לסחורה של עצמה. זה לא הגנות, זה הום בייס. במרכאות אמרתי. לנצל את הום בייס. אמרתי במרכאות, בכוונה או לא במרכאות, מי שרוצה.
זה בדיוק העניין, אם אתה תלך היום ותיפתח לגמרי, איזה יתרון יחסי יש לך שיסחרו דווקא בך? ההפך, הרגת את שני הדברים, לא תקבל את מה שאתה רוצה, והרגת את האפשרות לחברות הישראליות להתבלט ולגייס כסף, כי אתה לא תשים עליהם את הדגש. טוב, אז בואו קודם כל, בואו נדבר בנתונים. עוד מילה אחת, דרך אגב, סליחה שאני קוטע אותך, ההיצה של החברות קיים, רק הוא לא רוצה להגיע. היא הנותנת. אז זה, פה הבעיה. רגע. הבעיה היא איך מביאים את אותן חברות שיהיו בבורסה. בדיוק. למה הן לא מגיעות? אז אני אתן פה... זה לא קשור... ועל מי מוטלת האחריות להביא אותן? עליי. אז ככה, קודם כל אני נותן בזה תשובה גם לשאלה של פרופסור גלאי, או של מחלקת השיווק. אנחנו היום מחזיקים 8 אנשים במחלקת השיווק, עם בן אדם אחד... שהוא יושב בראש הסיפור הזה, שהתפקיד שלו, אני אשתמש במילה הכי לא מכובדת, לחזר אחרי חברות כדי להצטרף לבורסה. בין אם ברישום דואלי ובין אם בהנפקה. זה ממש המשימה שלו, המשימה שזאת שגם אחראית על ההנפקות, עם הצוות שנמצא איתם. ועשינו סריקה על החברות, ועבדך הנאמן אישית הלך איתו לכמה דירקטוריונים כדי שירשמו רישום כפול. ואני רוצה להגיד לכם, בצורה הכי מפורשת, שעד היום רוב התשובות שקיבלנו היו, חבר'ה, אתם נורא נחמדים, אל תבלבלו לנו את הראש. התשובה האחרונה שקיבלנו הייתה ממובילאי. הלכנו אליהם לדבר איתם. אחרי שדיברנו עם צ'ק פוינט וגם עם מלאנוקס. רק אני בכוונה מציין את שמות החברות. אנו שיווק זה לא רק חברות חדשות, זה סל מוצרים. אני מסכים, אני רק אומר, לגבי העניין, אני רוצה שתבין גם מה אנחנו עושים. ברור, תקרא לזה מה שאתה רוצה, אבל אני אומר לך, המאמץ להביא חברות ישראליות. הבחור במוביל, אמר, חבר'ה, אני לא ארשם אצלכם, אבל תעשו כמו שבסינגפור, אוסטרליה ובעוד, אמר, עוד מקום, רשמו אותנו למסחר, לא שאלו אותי, והם סוחרים במניות שלי. לא, פשוט, אומר, אתם רוצים, תרשמו, אני לא רוצה להירשם אצלכם. לכן אני אומר, הרי בסופו של דבר, בסוף היום צריך לנהל את זה כעסק, שהוא גם מחזיק את עצמו וגם מנהל את עצמו. אנחנו נותנים מאמץ אדיר לנושא של ההייטק ולנסות להביא חברות הייטק. מתקיימים אצלנו כנסים... המשק זה לא רק הייטק. בבקשה? המשק זה לא רק הייטק. דקד. 200,000 איש עובדים בהייטק, אחלה, כל הכבוד להם, אבל יש עוד 3 מיליון איש. אבל אתה תתן לי לסיים, אז אני אגמור. ברור. אני הרי לא יכול לענות על הכל, אני מחלק את זה one by one. צולק. ואנחנו מקיימים אצלנו אין סוף כנסים לגורמי הייטק. חלק מהכנסים פרו בונו, כדי לקרב אותם אלינו, כדי לקצור מצב שהם ירצו לבוא ולהנפיק אצלנו. ואנחנו הולכים ומחזרים אחרים. אנחנו הולכים לחברות משפחתיות ומדברים איתם, זה בשבילך. כאלה שעוסקים בלואו-טק ובבנייה ובמה שאתה רוצה. וכאלה שעוסקים גם בדיור מוגן. אני אישית הולך ומדבר איתם. מה התשובות שאני מקבל? אמנון, באמא שלך, תעזוב אותנו. אני לא רוצה שאף אחד יתערב לי במשכורת שאני נותן לבן שלי, ואני לא רוצה לחשף, ואני לא רוצה אכיפה מנהלית. ואני אומר לך, אני אומר את זה אחרי שדיברתי עם חברות משפחתיות. לא מדבר איתך, שלחתי שליח, אלא אני אישית. הלכתי ודיברתי איתם. כי אני חושב שזה תפקידנו, להביא אותם. עכשיו, זה חלק מהסנטימנט השלילי שיש כנגד הבורסה, שנובע ממכלול הדברים שאת הכל אמרתם. ואת כל זה כדי לשנות, אי אפשר בהינף יד. אבל אתם יודעים, בדיאטה, עד שהשמן מרזה, הרזה יכול למות. לכן אני אומר, יש לי פה מספר מהלכים שבו זמנית אנחנו צריכים לעשות. יש את המהלך של שינוי מבנה הבעלות, שאני לוקח אותו כבר, כי גיוון הוא כבר קיים, וצריך להסתדר איתו. הוא מייצר לא מעט בעיות, כולל בנטל רגולטורי. אנחנו צריכים להחזיק 3 חברות, בעיית המסלקה, וכל חברה כזאת זה דירקטוריון, וזה עלויות, וזה דיווחים. אגב, אני רוצה רק פה ככה נתון קטן. אתם יודעים מה סך הכל ההכנסות של הבורסה בתל אביב הגדולה והאיומה? כמה סך הכל ההכנסות שלנו? מישהו יודע להגיד את זה? 250 מיליון. 250 מיליון שקל, נקודה. זה הכל. לא מדברים פה על מיליארדים. 250 מיליון שקל. זה מחזור ההכנסות שלנו. שנה שעברה היה 260, השנה כנראה נרד ל-240. לפחות ככה היה כתוב בעיתון. אז אני אומר, וזה הכל. ועם זה צריך לממן ולפרנס גם את העובדים עם הפרובלמטיקה, וגם לייצר תהליכים חדשים כדי שנוכל לקדם את מה שיש. לכן, אם אתם שואלים אותי, הסיפור הוא לא פשוט. וכמובן, כל אחד יש לו את החזון שלו, לאן הוא רוצה להגיע. אבל באיזשהו מקום צריך לייצר בסוף את אותו אינטגרל שמאפשר לייצר בורסה שתיתן מענה לשוק, שתיתן מענה בשוק המקומי לחברות שרוצות לגייס,
אבל גם שתיתן מענה למוסדיים ולגורמים הפיננסיים אחרים, שהיום אני לא תשובה, אני לא מהווה תשובה אליהם, כי כשהם רוצים סחורה בכמויות גדולות, אני לא הכתובת, כי הם לא יודעים לקנות הנפקה של 30 או 40 מיליון שקל, הם לא מתחילים להסתכל מתחת ל-500 או 600 או יותר מזה, וכל מי שיושב בוועדת ההשקעות יודע את זה. לכן אני אומר, הבעייתיות כאן, שיצרנו משק עם שחקנים מאוד גדולים, יש 8 או 9 שחקנים שמנהלים כספים, 1.3 טריליון שקל. שחקנים עם בין 150 ל-200 מיליארד שקל כל אחד. ומי יצר אותם? אני. לא, לא אתה. אני יודע, אני אגיד לך מי יצר אותם. מי ועדת בחר צפונה, אחראים על שוק ההון באוצר. כלומר, רגולציה ורגולטורים. עכשיו, במענה לך, כמה שחקנים ששיחקו בכסף היו לפני 7-8 שנים בארץ? 250. היום פחות מ-100 ומשהו. אני לא, מה שאתה אמרת באינטואיציה, אני אתן לך את המספרים כי בדקנו את זה. זאת אומרת, להבין את תנאי הסביבה שבהם אנחנו חיים. לכן אני רוצה לבוא ולהגיד את הדבר הבא. אין בעיה של כסף בארץ, יש לנו בעיה של סחורה. ומי שמחפש את הסחורה, אני כשוק צריך לתת לו מענה. אני גם צריך לתת מענה לשחקנים שרוצים לצמוח ורוצים להגיע לבורסה. מאוד קשה, מאוד בעייתי, עדיין יותר יוקרתי לצאת להנפקה בנסדק, מה שבתל אביב. צריך לשנות את זה, לא פשוט, אנחנו עובדים על זה. אנחנו עובדים בכל מיני שיטות כדי להגיע. עכשיו לגבי מוצרים חדשים, נעשה מאמץ גדול עם הרשות לגבי הקרנות ריט, כדי קרנות לנושא של נדלן. אחרי מאמץ גדול, הקרן הראשונה עכשיו הונפקה, אחרי שהשתיים הראשונות ניסו באמת בכוח לבלום את זה. אני מאוד מקווה שתהיינה עוד קרנות, כי זה בעצם קרנות נדלן, שנותנות מענה לזה. ולכן מבחינה זאת, אני רוצה שתדע, זה היה מאבק אמיתי בבית המחוקקים. לא רצו לאשר את זה. כי עמדו שתי קרנות ומנעו רישום של קרנות נוספות. אני חושב שאתם גם מודעים לזה. לכן אני אומר, דווקא בעניין של מוצרים, אנחנו מנסים לעבוד, רק שהתהליכים הם מאוד מורכבים. אם אני רוצה לסכם את מה שאני אומר, אולי אני אגיד עוד משפט אחד. השינויים בכלכלה העולמית... שתי דקות עמדון, בסדר? מה שאתה רוצה. השינויים בכלכלה העולמית יצרו בעיניי רעידת אדמה של שברים טקטונים. מה שידענו לפני 7 ו-8 שנים זה לא היום. אנחנו חיים בכלכלה אחרת. הרבה יותר חשופה, הרבה יותר רגישה, אנחנו חיים על חולות נודדים, והכסף זורם ממקום למקום, מחפש את התשואות הכי גבוהות. ולכן אנחנו, במקום שאנחנו נמצאים, לא יכולים לדבר בו נוסטלגיה על מה שהיה בעבר, אנחנו צריכים לנסות לעצב את המחר. אנחנו צריכים לפעול ביחד כדי לעצב את המחר שהבורסה המקומית, בשיתופי פעולה עם בורסות אחרות, תיתן מענה לצרכי שוק ההון בארץ. לא פשוט, מאוד מורכב, אנחנו נעשה כל מאמץ כדי לתת את המענה. אני רוצה להוסיף עוד שאלה, אני אשאל את אמיר ואת גלעד, האם זה נכון שהציבור בארץ, לא בתי השקעות והגופים, אבל הציבור שמבקש לבצע פעולה בניירות ערך, משלם עמלות שהן בעשרות אחוזים לפחות יותר יקרות, מעמלות שגברת כהן ממישיגן, או אני יודע מה, מבלגיה או משוויצריה משלמים? בבורסה בטח שלא. אני חושב שבדיוק ההפך. אני חושב שהעמלות בבורסה לציבור הרחב זולות משמעותית לעומת חו"ל. רגע, שכחתי לתת תשובה. חד משמעי זולות לעומת חו"ל. בכל קנה מידה, בדקנו את זה. אגב, עוד סליחה, שכחתי להגיד עוד מענה אחד לגבי המסלקה. נושא המסלקה שאתה רואה אותו הדבר המסוכן ביותר, פטור בסטרוקטורה החדשה, יש לזה תשובה, המסלקה היא חלק מהבורסה. ולבורסה יש בעצם את שלושת הזרועות שלה, היא גם מחזיקה את זירת המסחר ששם נקבעים המחירים, גם את הקסטודיאן של החזקת המניות וגם את הנושא של הסליקה של העברת הכסף בין המוכר והקונה. אגב, כל יום בבורסה מתנהלות עסקות בסדר גודל בין 4.5 ל-5 מיליארד שקל. מי אחראי בסטרוקטורה החדשה, נניח על פירעון אופציות, על פדיון אופציות? המסלקה, זה המסלקה, אותו דבר כמו שהיום, יש לי מסלקת מעוף. מי אחראי כספית, מה זאת אומרת? מי זה אחראי? המסלקה והחברים. היום, אם אני לא טועה... הבנק, אתה טועה, כי היום הבנקים לא נותנים שום דבר, אלא כל חבר מחזיק ביטחונות מסוימים במסלקה, וגם במבנה העתידי, זה יהיה אותו דבר. במסלקה עצמה, כל מי שחבר וסולק בנפחים מסוימים, לפי הגודל שלו, הוא מחזיק כספים בהתאם לזה. זה מיועד לחסות... שצד שלישי, אבסולוטלי.
וככה זה עובד היום, וככה זה יעבוד בעתיד. אין שום, הבנקים בעניין הזה לא נותנים שום הגנה. הוא עובד ב-20 וכמה חברים. 22. מה? 22. אגב, במסלקה יש רק 12 חברים. במסלקה רק 12 חברים. במבנה החדש זה אותו דבר. כל חבר מסלקה יצטרך לתת את הביטחונות בהתאם לנבחי המסחר שלו, לא יהיה הבדל. אחרת לא נעמוד בהתחייבות שלנו. לגבי העמלות, לא רק שיותר זול פה, הרבה יותר שקוף פה, מכיוון שכל שיטת המסחר עם הספשיאליסט בחוץ לארץ, בעצם זה כמו ללכת לצ'יינג' ולקנות דולרים בלי עמלות, רק שאתה קונה זה ב-4.20 ואתה מוכר ב-3.20. ואין עמלות, כן? ככה זה עובד. ופה אין דבר כזה, פה יודעים הכל, זה שקוף הכל, יודעים כמה גובים, וזה גם יותר זול מכל מקום אחר בעולם, וזה דרמטי. עכשיו, אם תשאל ישראלי ממוצע, אם הוא משלם יקר יותר מאחרים, אגיד שהוא משלם הכי יקר בעולם, כי זה פשוט צריך להיות חינם, זה בדיוק הבעיה הגדולה. דן, האם יש חסם לברוקרים בינלאומיים להיכנס לישראל? אין חסם, הם גם יכולים לקנות ברוקרים קיימים, שאני חושב שבשמחה ימכרו, יקבלו שותפים. אבל אני חושב שנכון שלהקים היום חברה חדשה, from scratch, כמעט בלתי אפשרי. עכשיו, נכון שגם לברוקר הזר צריך למצוא את התמריצים, למה שהוא ירצה להיכנס לישראל או לקנות, כמו שדובר גם על בנקים זרים. כלומר, היה את הניסיון של סיטי בנק שכבר השקיעו והקימו סניף בהרצליה, חמישה ימים לפני הפתיחה החגיגית החליטו לא לפתוח בגלל התחרות מול הגורמים המקומיים שהבינו שלא תיתן להם מנוחה. עכשיו, אני מסכים גם עם מה שאמנון אמר לגבי נזילות. תראו, השוק הישראלי, הנזילות היום... לגבי מה? נזילות, יש נזילות של 3 טריליון שקל. אנחנו לא תמיד ערים לזה, אנחנו מדברים על קרוב ל3 טריליון שקל נזילים במדינת ישראל. טריליון, טריליון. סך הנכסים הנזילים... דיות טריליון. הכל. רובה של הפנסיה נזילה, רובה של הקופות גמל ותגמולים וכל זה, זה נזיל. יש נזילות אדירה. מה שלא התייחסו פה, המבנה גם בעולם השתנה באופי המסחר. אם בארצות הברית בשנות ה-60, 80% היה מסחר של פרטים, ו-20% מוסדי. המסחר היום שונה לחלוטין. המסחר בעיקר מוסדי, כמעט ואין פרטי. הגברת כהן מחדרה היא לא בבורסה, לא מעניינת אותה בורסה, לא מבינה. היא משקיעה דרך גורמים מוסדיים, ויש גם את האלגו טריידינג שאף אחד לא התייחס אליו. ואחד הדברים שכן ישפיעו על עתיד הבורסה, כמו שעל בורסות אחרות בעולם, זה האינטראקציה בין מוסדי והאלגו טריידינג. תשאירו את המשקיעים הפרטיים בחוץ, הם כמעט ולא רלוונטיים היום לפעילות הבורסה. לכן השאלה באמת מה המוסדים רוצים, ואם יהודה אומר שהוא רוצה שיהיה מסחר גם במניות ב-IBM וגוגל בישראל, אין שום סיבה לא לתת לו. הייתה ועדה או דיון ברשות לניירות ערך, ואני אמרתי תעשו פיילוטים, תכניסו למסחר מניות אמריקאיות, תכניסו מניות מאירופה, תראו אם זה מצליח או לא. אין שום, העלות היא יחסית קטנה לניסיונות האלה. אז נכון, צריך קצת ויתורים רגולטוריים וכל מיני דברים אחרים להתגמש, אבל חייבים לנסות עם מוצרים חדשים. שאלה אחרונה להיום, לאלה ולאמיר, ידוע שיש אצלנו כמה גופי רגולציה שלא תמיד מדברים בשפה אחת, וזה יוצר עול נוסף. באנגליה הייתה מגמה לפני מספר שנים לאיחוד רגולציה, ושם הם למדו שאחרי שמאחדים את הרגולציה, הם הקימו מונופול של רגולציה, נבהלו וחזרו אחורה. הייתי שמח לדעת מה עמדתכם בעניין הזה. אני אגיד אולי מילה. לך, אבל אני רוצה עוד משהו להוסיף גם, שלא דובר פה. לגבי נושא הרגולציה, יש בארץ מה שנקרא ארביטראז' רגולטורי. זאת אומרת, יש אפשרות, במעבר מרגולטור לרגולטור אפשר להרוויח. במעבר, אם אתה תחת רגולטור א' ואתה עובר לרגולטור ב', תנאי הרגולציה האחרים. אין אחידות
אני יותר אכפת, לא מהצד אדמיניסטרטיבי של רגולטור אחד, אלא מהצד של האחידות רוחבית של הרגולציה. הבעיה הזאת תתעורר, והבעיה הזאת יצטרכו לדון בה. היה למשל דוגמה, חברות ביטוח שיש שהם תחת רגולטור אחד, שנניח זה אגף שוק ההון באוצר, ובנקים תחת רגולטור אחר, שזה המפקח על הבנקים. היום עם חברות ביטוח נותנות אשראי, אשראי צרכני ואשראי אחר בהיקפים גדולים, האם האשראי הזה תחת איזה רגולטור? והאם הרגולציה, האם הדרישות, נניח, הלימות ההון מול האשראי הזה, שונות בין חברות ביטוח ובנקים, כך שמעבר כספים חוסך, נאמר, בעלויות פה. איך זה יסתדר? מה עם כל החברות החוץ-בנקאיות שעכשיו הולכות ומוקמות לנו? חברות כרטיסי, אני לא יודע... והפרדת כרטיסי אשראי. מה שחכה לנו בדרך, חברות כרטיסי אשראי. יבואו בנקים עם הון של 50 מיליון שקל. אני מדבר על מסקנות ועדת שטרום, שאנחנו לא יודע איך נוכל לא תעמוד, אבל זה כאילו בדרך. ואז יהיה עוד רגולטור אחד. פרט למפקח על הבנקים, פרט לשוק ההון, פרט לרשות ניירות ערך, ופרט לממונה על ההגבלים, מתווסף עכשיו עוד רגולטור לפעילות חוץ-בנקאית. אני לא יודע בדיוק מה הוא מכסה, אם הוא לוקח מאחרים, לא ברור כל הסיפור הזה, וחלק גדול מהתשובות הן פוליטיות לצערי, בזה אני לא רוצה לדבר, אבל עוד דבר אחד רציתי להוסיף. רגע, אבל לא הבנתי מה התשובה שלך. זאת אומרת, הרי אנחנו יודעים שיושבים שני יהודים בחדר, יהיו ארבע דעות, אז כל עוד זה לא גוף אחד, או כל עוד מספר הגופים לא מצטמצמים, האחידות לא תגבר. מצד שני, ככל שאתה מצמצם את מספר הגופים הרגולטוריים, אתה מעלה את הסכנה של הריצות רגולטורית. יש סכנה של טעות. איפה פה הבאלנס? אני בעצמי לא, אין לי דעה. יכול להיות שהבאלנס שלנו... אותי מפחיד גוף רגולציה אחד, אני לא אוהב מונופולים בשום מקרה, אבל אולי... יכול להיות שהפתרון איזשהו פורום רגולציה כזה, והקושי, כמו שאתה אומר, להקים רגולטור אחד, שיהיה אחרי על כל המערכת הפיננסית, הוא יוצר בעיה באמת של ריכוז כוחות, וטעות של רגולטור כזה, שיש לה השלכה רוחבית. סיכון, כן. לכת, זה לא מצב טוב. מצד שני, אי אחידות ברגולציה יוצרת הארביטראז' שדיברנו עליו. נכון. אז צריך למצוא את דרך הביניים. יכול להיות שדרך הביניים תהיה יותר הידברות בין הרגולטורים. היום, מתוך השטח אני מדבר עכשיו, יש לא רק שאין הידברות בין הרגולטורים, יש התחרות בין הרגולטורים על אותה כותרת בדמרקר. מי ישיג את הכותרת בדמרקר? מחר בבוקר. וזה הרסני בהרבה מובנים. וזה יוצר בעיה, אבל זה... איך פתרו את זה באנגליה? תראה, באנגליה אני אומר לך, הקימו את הפיננשל בורד הזה שהיה. אני אפילו לא, אני יודע שנסוגים מזה, כמו נכון. שאתה אומר. כי התברר כנראה שהרגולציה של בנקים... אבל נסוגים למה שהיה קודם, או למודל חדש? אני לא יודע מה הפתרון הסופי, לא ברור. יודע. אלא, מה דעתך? דעתי שצריך בהירות וצריך רגולציה מאוד מסודרת וכמה שיותר אחידה. כי once היא אחידה, אז אפשר להתמודד איתה. למיטב הבנתי, במקומות כמו אנגליה וארצות הברית, פתרו חלק מהבעיה הזאת בכך שיש משרד ממשלתי, שכל התפקיד שלו זה לוודא שהרגולציה היא הגיונית. מהם מבקר על הרגולטור? מבטר על הרגולטור, כן. גם שמה שהרגולטור התכוון לעשות הוא אכן משיג, כי יכולות להיות לך כוונות מאוד טובות בתור רגולטור, אבל במבחן התוצאה... עם סמכויות אכיפה או... כן, זאת אומרת, זה חייב לעבור דרך המשרד הזה. אני אשלח את השם, סליחה שאני לא זוכרת, זה אמריקאית, זה מאוד ארוך. אבל... שלחי גם לשמוליק. אני יודע את התשובות. אוקיי. אני חושבת שאם יורשה לי להתייחס למשהו שיו"ר הרשות אמר קודם, אז דיברת על יותר גמישות ועל זה שבאמת חברות בגדלים שונים, בתפקידים שונים, בענפים שונים אולי, צריך להתאים להם את הרגולציה, ויש איזשהו בלנס בין שאנשים יבינו תמיד מה החוק ולמה התכוון המחוקק, לבין איזושהי גמישות. והאיזון הזה הוא מאוד עדין, יש לך תפקיד קשה, אבל ברור שלא יכולה להיות יותר מדי גמישות. ברור אני חושבת שאתה אמרת שצריכים להיות מעט חוקים ומאוד ברורים. ורק עוד דבר אחד בקשר לרגולציה,
וזה לאו דווקא קשור לרגולציה לשוק ההון, אבל יותר כללי, רגולציה יש לה נטייה כל הזמן לתקן את הבעיות של אתמול. אתמול התגלתה תקלה כזאת או אחרת, אז אנחנו עושים רגולציה שמתקנת אותה, אבל הקצב של השינויים הטכנולוגיים בעולם שאנחנו חיים בו, כמו למשל סוגיית בעיית המסלקה, שברגולציה של אתמול זאת הייתה בעיה מאוד קשה, ברגולציה שמחר האמת עם כל הטכנולוגיה די קל לעקוב אחרי איפה בדיוק נעשתה הסליקה, מתי נעשתה ולמי שייך הכסף. אז איזושהי רגולציה שבאמת מבינה מה הולכות להיות הבעיות שמחר, ולא לתקן בעיות שהן כבר ממש לא רלוונטיות שהיו אתמול, זה די הכרח להסתכל עליו. ירון, יש לי עוד מילה אחת, שנייה אחת. אני אומר לך שמוליק עכשיו, תראה, נניח עכשיו, נניח זה יעבור בכנסת התיקון, ואנשים יבואו אליך עוד שנה, איפה, כמה באו חברות חדשות לבורסה, לא באו, כן באו. אני רוצה שאנחנו נעריך את ההצלחה של הצעד הזה, שאנחנו בגללו יושבים פה. קחו בחשבון את הסיטואציה המקרו-כלכלית שאנחנו נמצאים בה. המשק נמצא בסטגנציה, הריבית הנמוכה... מה פתאום? מה קרה לך? אתה לא שמעת את הממשלה? אבטלה נמוכה, משק בצמיחה מדהימה. למה אתה אומר ככה? אתה רואה צלרים כערים, אמיר. אתה צודק, אתה צודק. שנינו למדנו שצמיחה מהירה לא עובדת עם ריבית אפס. שנינו יודעים את זה, ישנו קשר. ואני אומר, בעולם של ריבית אפס, ובעולם של באמת מיתון בעצם, החברות, התור של החברות שיגיע, זאת אומרת, צריך לנתק את הנושא המקרו-כלכלי מנושא הצלחת הצעד הזה. ולכן אם אנחנו מאחלים באמת הצלחה לצעד הזה, מדידת הביצוע שלו תצטרך זמן יותר ארוך מאשר תקופה קצרה, אפילו תקופת הקדנציה שלך. ירון, אני רוצה מילה לאמנון, אולי פנייה, אתה מצד, אני חושב, אנחנו פעילים של השוק. אני חושב שהכנסה של, אני קורא להם, אפשר לקרוא להם גופים זרים או נטע זר, לתוך הבורסה בתל אביב, אם זה מניות כמו אפילו גוגל ואפל וכל מה שלא יכול להיות כדי שזה יהיה אטרקטיבי לסחור מכאן, בסוגריים, אני לא יודע למה עשו את זה מכאן, אבל אם תצליחו נהדר, שלא יהיו באינדקסים הישראליים, לא לערב נטעים זרים שהוולואציות שלהם על בסיסים שונים עם חברות ישראליות. צ'ק פוינט, מה שנסחר, לא, הזר פה הוא כי הוא נסחר במקום שנותן לו ולואציות מזן אחר, מסוג אחר. כשאתה הולך לארצות הברית, אתה מקבל שווים, רגע, שלא יכניסו את זה רק באינדקסים ישראליים. כלומר, לא יעלה על הדעת מצב שבתל אביב 35 או 120 ולא יודע מה עכשיו שהולך להיות, ייכנסו חברות זרות שמשקלן במדד, ימותה בגלל שנסחרות במקום אחר. תשמרו לפחות על המדדים, על הצביון הישראלי, כי זה פשוט מטה את המדד. כבר עכשיו המדדים מעוותים. נכון. כבר עכשיו. דרך אגב, אמיר, כל הרפורמה של המדדים בהחלט בנויה על כך, ואם אתה רוצה אני אשלח לך את הברקדאון, אין טעם בלבל את הראש של כולם, כדי למזער, גם אם יהיו, חלקם של הזרים בתוך זה יהיה מינימל ביותר ולא... שיהיה מדדים זרים בבורסה, מצוין. ברור, אבל לא בישראליות. אתה צודק. מובילאי זה כרגע לא נסחר, אז אין בעיה. חברים, בואו נסכם את זה ככה, שיש אכן בעיה במדדים, אם אמנון עושה שינוי במדדים, אני לא מכיר, אז אני לא יודע להגיב, אבל אני מקווה שהוא ייקח את זה בחשבון, אכן המדדים היום מעוותים לגמרי. אגב, לא רק המדדים של הגדולים, גם צריך לבחון את המדדים של הקטנים, שגרמו להטייה ולדחיפה החוצה, ולהושק הציבור בזה של הצעות רכש וכן הלאה וכן הלאה, וחוסר סחירות, זה קטסטרופה מוחלטת, ועוד משפט אחרון, אנחנו חייבים לסיים, סליחה אמיר, כמובן אמרנו כאן שמוליק בחדר, אז כולנו הסתכלנו לשמוליק, אבל חלק דרמטי מהדיון היה צריך להיות מופנה גם לדורית, והיא לא כאן, אבל אולי בפעם הבאה.